מה נשמע נשים? כאן זיו, The Next Level, והיום אנחנו נדבר על אחת מחברות הנעליים הגדולות בעולם, ואני מתכוון לנייק. אז יאללה, פתיח ומתחילים. אז נייק התחילה מביל בורמן שהוקסם מהרעיון של נעלי ספורט והחליט ליצור נעל משלו שאותה ניסה פיל נייט שהיה תלמיד לשעבר. בעצם פיל בורמן לימד את פיל נייט אתלטיקה, כן, זה הסיפור. ואז הם נפגשו והוא נתן לו לבדוק את הנעל שהוא הכין, ולאחר מכן הציע לו בורמן שהוא המאמן לקחת את הנעל ולתקן אותה עם העיצוב שהוא רוצה שמותאם אישית לו. נייט קיבל את ההצעה והנעליים עבדו כל כך טוב עד שהשתמשו בהם כדי לזכות בזהב באולימפיאדת 1960. באמת כנראה שהיו ממש טובות לפחות אותה תקופה. בעקבות ההצלחה של הנעליים נוצרה עסקה של חצי חצי עם חברת בלו ריבון ספורט, וכאשר נחתמה העסקה החברה החילה כמפיצת נעלי ספורט מיפן לארצות הברית, ובשנה הראשונה מכרה החברה 1300 נעלי ריצה, ובשנה השנייה הרוויחה 200,000 דולר. וואלה, סכום יפה לחברה מתחילה. אז מתחילים לא רע, ובוא נראה איך זה יימשך. ובנוסף היא גם פתחה חנות ראשונה בקליפורניה. אז יפה, אחלה התחלה. הנה, ועכשיו הגענו לשבר שנוצר, שכאשר ב-1971 נפרדו השניים מהחברה בעקבות סכסוך שהיה, והם החלטו להקים את נייק על שם אלת הניצחון היוונית נייקה. וחברים, אם אתם נהנים מהסרטון עד עכשיו, זה מאוד יעזור אם תוכלו לפרגן בלייק, וכמובן להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיצא. ויאללה, בוא נמשיך בסרטון. וכבר שנה לאחר מכן הם החתימו את הטיניסאי רומני אילי נסטיה, שהפך לאטלט הראשון שחתם על חוזה עם נייק. לאחר מכן נוצרה הנעל הראשונה שיוצרה מברזל ונקראה נעל הירח בגלל העיצוב שלה, והנעל זכתה להצלחה מיידית בזכות העיצוב, האחיזה והביצועים שלה, מה שעזר לנייק לעלות על המסלול הנכון, והנה עכשיו הם בדרך להצלחה שלהם. לאחר מכן יצרה נעל שחילה ריפוד אוויר והוציאה 250 זוגות שיזלו תוך 24 שעות בלבד. מטורף לחברה יחסית מתחילה שרק כמה שנים בתחום. כנראה שהעיצוב היה מטורף, ואולי גם בגלל שהם כבר הכירו אותה לפני זה. אז זה באמת מדהים לראות חברה מתחילה שכבר תוך 24 שעות כל הנעליים סולד אאוט. מטורף. ומסתבר שבנוסף לעיצוב המדהים שהיה לנעליים, הם גם עזרו לרצים להשתמש בפחות אנרגיה. כנראה שככה הם היו יכולים לרוץ הרבה יותר מהר ופחות להתאמץ בעצם, וככה הם יכולים להגיע למקומות יותר טובים באולימפיאדה או סתם בתחרויות אחרות. אז כן, שזה בסופו של דבר המטרה, שגם יהיה עיצוב טוב, אבל שגם בסופו של דבר שהנעליים יפיקו תועלת טובה. שפה נייקי קיימו את שני הדברים האלה, ובזכות זה הם הצליחו. כי בעצם אם אתם חושבים על זה, אם העיצוב לא טוב, אנשים לא ירצו לקנות את הנעליים האלה. אבל אם גם התועלת לא תהיה טובה, אז גם אנשים כאילו יקנו את הנעל, יראו שהיא רק נראית יפה, אבל היא לא באמת עוזרת, וגם לא יקנו אותה. אז שני הדברים האלה חייבים להיות טובים כדי שיקנו את הנעליים. ועד 1976, נייקי הייתה מוכנה להמשיך בהתרחבות, ולכן הם שכרו חברת פרסום מסיאטה שתעזור להם לקבל חשיפה נוספת, ויצרו את הפרסומת הראשונה שנקראה אין קו סיום. וכמו שהם קיבלו, הפרסומת עבדה והצליחה להניע את המותג, ובשנות ה-80 היא השיגה נתח עצום של 50% הנעליים האתלטיות בארצות הברית, והפכה למתחרה העיקרית של ריבוק ששלטה אז בשוק האמריקאי, עם מחירות שחצו את המיליארד. וואו, זה באמת מטורף. בעקבות הפופולריות של נעלי הספורט שלה, נייקי התחילה להתרחב אל עולם הביגוד ויצרה מגוון של בגדי ספורט. וב-1984 החתימה את שחקן הכדורסל מייקל ג'ורדן, שהיה אז רק בן 21, שהסכים בתנאי שיהיה לו קו ייחודי משלו, וכך נולד המותג אייר ג'ורדן, והתחילה לייצר גם נעלי כדורסל בנוסף לנעלי ריצה שהיו לה. מתחילה להתרחב, כמו שאתם מבינים, שהיא התחילה בתור חברה לייצור נעלי ריצה, אז היא עברה גם לעולם קצת של ביגוד, ועכשיו היא מתחילה גם לייצר נעלי כדורסל, וכמו שאתם מכירים היא גם תייצר נעלי כדורגל וכל מיני גופים שונים, וגם בעתיד מכך הזמן אבל גם תייצר בגדים רגילים. 3 שנים אחר כך הם השתמשו במוזיקה של הביטלס לפרסומת שלהם, מה שהפך אותה לפרסומת הראשונה שהשתמשה במוזיקה של הלהקה. ובנוסף הם יצרו פרסומת נוספת עם הסיסמה המפורסמת Just Do It, שנוצרה בהשראת המילים האחרונות של הרוצח הסדרתי גרי גילמור. אז כן,
ג'נטלמן. פה אתם יודעים איפה לקחו את ה-Just Do It הזה. בשנות ה-90 היא פתחה את חנות הקימונאית הראשונה שלה לרשת חנויות נייק טאון, שהציעה מגוון רחב של מוצרי נייקי בלעדים לכל מיני ענפי ספורט. כמו שאתם רואים, נייקי מתחילה להתרחב עוד יותר ועוד יותר, מוציאה דברים שונים וכבר רואים את ההתקדמות שלה לעבר ההצלחה. אז בוא נמשיך עם זה שבשנת 1996 היא מחתימה עוד שחקן, והפעם שחקן הגולף המפורסם טייגר הוד, מה שעזר לנייקי לצול עמוק יותר לתוך טריטוריה חדשה בגולף, וכך להשיג עוד מעריצים ברחבי העולם. בעצם להגדיל יותר את הכמות האנשים שמכירים אותה, ובסופו של דבר את הכמות מחירות שלה, שזאת המטרה. ב-1999 היא עשתה מהלך יוצא דופן שאני לא יודע אם יעשו אותו עכשיו, ומה שהיא עשתה זה בעצם שהציעה לאנשים לרכוש נעלי ספורט מותאמות אישית על ידי בחירת צבעים וחומרים בודדים עבור רכיבים שונים של הנעליים, ולאחר שנה היא יצרה גם נעל עם קפיצים שסופגים פגיעות בזמן ריצה. וואו, מעניין. טכנולוגיה חדשה, עכשיו זה, יש את זה בהרבה סוגים של הנעליים, אבל אני מניח שאז היה טכנולוגיה חדשה שלא היה אותה כמעט בנעליים אם בכלל. אז כל הכבוד לנייקי, כמו שאתם רואים, ממשיכה לגדול ולהתרחב. ולאחר מכן, מתוך ההצלחה שהיה לה עם מייקל ג'ורדן, שהוא באמת עזר לנייקי לגדול באופן מטורף, אז היא החתימה גם את אגדות הכדורסל לברון ג'יימס וקובי בריינט זיכרונו לברכה, וקנתה את חברת הנעליים קונברנד תמורת 309 מיליון דולר. ובנוסף היא החתימה גם את הטניסאי רפאל נדאל ואת שחקן הבייסבול דארק ג'אטר. לא מכיר? אולי אתם מכירים? תגידו לי אתם בתגובות. ב-2006 חברו נייקי לאפל כדי להשיק את טכנולוגיה פלוס נייק, המאפשרת לרצים לעקוב אחרי המרחק, המהירות והזמן שלהם, ורכשה את מותג בגדי הספורט האנגלי יומברו תמורת 480 מיליון דולר. כמו שאתם רואים, קונה בעצם חוזים עם אנשים וגם הרבה חברות, וככה בעצם גדלים. צריך לקנות דברים, אין מה לעשות. אם רוצים לגדול, צריך בדרך כלל לקנות דברים כדי להתרחב ולהגיע אל עוד אנשים. כמובן שהיא גם מכרה חלק מהחברות שהיא קנתה, אז אל תחשבו שאת כולם היא השאירה אצלה. בשנת 2009 חתם שחקן הכדורגל קריסטיאנו רונאלדו, שלאחר כמה שנים חתם על חוזה לכל החיים בשווי של מיליארד דולר. וואו, סכום מטורף. אבל כנראה הם ידעו מה הם עושים. ב-2012 הפכה נייקי לספקית הרשמית של ליגת הבייסבול ה-NFL והליגה האמריקאית לכדורסל NBA. בנוסף לחברה יש חסויות עם קבוצות כדורגל רבות כמו ברצלונה, פריס סן ג'רמן, טוטנהאם, צ'לסי, אתלטיקו מדריד, אינטר, ונבחרות כמו אנגליה, צרפת, ברזיל, פורטוגל, הולנד ועוד. ולסיום, ב-2018 רכשה את הסטארט-אפ הישראלי אינוורטקס ב-10 מיליון דולר, שמאפשר ללקוחות לבנות מודל תלת מימדי של כף הרגל שלהם ולקבל מהאפליקציה את מידת כף הרגל המדויקת כדי שיוכלו לקנות נעליים מהאינטרנט. אז זהו, זה הסיפור של נייקי. כמו שאתם רואים, חברה שהתחילה בקטן והתחילה בכלל עם בעלות של חברה אחרת, החליטה לפתוח חברה לבד, וכמו שאתם רואים את הדרך אל ההצלחה שלה. פה באמת ניסיתי לעשות לכם איזשהו את ה... איך רואים לזה? טיימלן כזה, את הציר הזמן שהיא עברה בדרך להצלחה. וכמו שאתם רואים, היא רכשה הרבה חברות וגם עשתה הרבה שיתופי פעולה עם כל מיני ספורטאים, וזה גם מה שעזר לה. תחשבו על זה שהיא גם ידעה מה היא כנראה עושה. היא החתימה את מייקל ג'ורדן רק בגיל 21, שזה מאוד מוקדם. היא כנראה באמת ידעה, כמו שאמרתי, מה היא עושה, וזה עזר לה מאוד להצליח. אז זה שהיא ככה הכירו אותה הרבה יותר בכל העולם, וכמובן עכשיו גם שהיא עשתה שיתופי פעולה גם עם ה-NBA וה-NFL, אז יש לו שיתופי פעולה עם הרבה חברות והרבה ספורטאים, וזה חלק ממה שעזר לה להצליח. וכמובן התרחבה, התחילה כמו שאמרתי עם נעלי ריצה, התרחבה לבגדים, בגדי ספורט, לנעלי כדורסל, ואז גם לנעלי כדורגל אני מניח, וגם לבגדים רגילים. בעצם התחילה בנעלי ריצה והתרחבה, אז אתם גם צריכים לדעת שאתם צריכים להתחיל ממשהו ספציפי, ואז אחרי זה אתם יכולים להתרחב אחרי שיש לכם כבר את החשיפה, אחרי שכבר מכירים אתכם. כי אם הייתה מתרחבת ישר, כנראה שהיא לא הייתה מצליחה. ובנוסף גם לנייקי יש מותג מאוד חזק, שמה שאנחנו מקשרים לנייקי אנחנו מקשרים עם מקצועיות, עם איכות טובה. כלומר, שמה שתראו שיש עליו ביגוד של נייק, תדעו שהוא איכותי. בעצם ככה זה משפיע. נגיד אנחנו נראה מישהו עם חולצה של נייק, נדע שהחולצה כנראה איכותית, וגם כמובן שהיא יקרה יותר מחברה אחרת, וכזה כנראה זה בגלל האיכות. אז כן, זה הסרטון, אני מאוד מקווה שנהנתם. כמובן אם אהבתם, אל תשכחו לסמן בלייק, זה מאוד יעזור, וכמובן להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיצא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אז יאללה, ביי.